על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. אנחנו אמורים להיות עם ששמח בשמחה של קדושה. תראה מה עשינו. אנחנו שמחים והקדוש ברוך הוא בוכה במה שהוא ציווה אותנו. זה כבר לא דת משה וישראל. זה לא דת משה וישראל, רבי יצחק. בר מצווה היום זה לא בר מצווה. עלייה לתורה זה כבר לא עלייה לתורה. עשו מהיום הזה שילד נכנס למצוות, עשו ממנו יום בכי לקדוש ברוך הוא. גועל נפש, בר מצווה. במקום לחגוג בר מצווה בקדושה, בתארה, היום בר מצווה, האימא של הבחור של הבר מצווה, באה לבושה חשוף, רוקדת עם כל החברים של בעלה, עם סטלה. זה בר מצווה. זה בר מצווה. הילד נכנס למצוות, הבן של הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות מצווה גדולה. וביום הזה אומר השם שאני שמח, עוד בן נכנס לעול תורה ומצוות. איזה כיף, עוד מישהו שיבנה לי את הבית. ואתם מחריבים לי בית ביום הזה? אתם תהיו על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. אני אתן לכם שהכלי כלי נגינה שלכם, אני אתלה לכם אותם. תמתינו. אתם ביום שציוויתי בו שמחה, אני אמרתי לכם, ציפיתי מכם, לכו תעשו ביום הזה טוב, קדושה תהנו. אתם מענים אותי. נתתי לכם חתונה, הכרתי לך אותה, לך אותו, עשיתי לכם משתבח שמו לעד, הכרתי ביניכם. עזרי מי עם השם עושה שמיים וארץ, מאיפה העזר? מהקדוש ברוך הוא? מאיפה בא אישה? מהשם? לא אתה לקחת, לא היא לקחה, לא אתה הבאת, לא השיג, שום דבר. יש אחד מזווק זיווגים, זה הקודשה בריחו. אני זיווגתי ביניכם. אני אמרתי לכם, תיכנסו לחתונה שלכם כדת משה וישראל. איך נכנסתם? זה חופה? ככה נראית חופה בישראל? קלה לבושה עם בגד ים? זה חופה? קלה הבאה עם שתי עיגולים? ככה לבנים קטנים והכל שקוף? זה חופה? זו שמחה? שם כינורותינו? זה אומר הקדוש ברוך הוא, בשביל זה הבאתי לך. אתה עושה ברית מילה. אתה בברית מילה. במקום שאנשים יבואו לראות ברית, הם באים, יושבים, שותים, משתכרים, יושבים גברים, נשים, מתערבבים. בשביל זה הבאתי לך ילד, שעל הראש שלו תעשה כאלה בושות וצרות ואבונות. תעתי לך לעשות אירוע. מי ציווה על הברית? השם. מי ציווה על החופה והחתונה? השם. מי ציווה על בר המצווה? השם. אני מחכה ליום הזה, לכן הבאתי לך אותו. ואתה מצער אותי?